שאלה מספר 1. טייל נושא זרם נמצא בשדה מגנטי. מה כיוון הכוח שפועל על טייל? שאלה מספר 2. חלקיק חיובי נכנס בשדה מגנטי. בכיוון מי הונח לקווי שדה מגנטי? שאלה. מה כיוון הכוח שפועל לחלקיק? שאלה מספר 3. אלקטרון עושה סיבובים בתוך שדה מגנטי של 0.2 טסלה. איזה זרם הסיבובית יוצר את האלקטרון? שאלה מספר 4. טייל נושא זרם נמצא בשדה מגנטי. איזה כוח פועל על טייל? שאלה מספר 5. טייל שזרם בו זרם 1.5 אמפר נמצא בשדה מגנטי 0.4 טסלה. אורך הטייל 2 מטר. שאלה, מה הגודל של הכוח שפועל על טייל? חלקיק בעל מטען שלילי נכנס בשדה מגנטי. שאלה, מה כיוון הכוח שפועל לחלקיק? שאלה מספר 7. אלקטרון עושה סיבובים בשדה מגנטי 0.3 טסלה. רדיוס הסיבוב 0.25 סנטימטר. שאלה, מה הכוח סנטריפיטלי שפועל לאלקטרון? מה הגודל של כוח? שאלה מספר 8. טייל נושא זרם נמצא בשדה מגנטי. שאלה, מה כיוון הכוח שפועל על טייל? שאלה מספר 9. טייל שערכו 10 סנטימטר נמצא בשדה המגנטי 0.2 טסלה. דרך הטייל זורם זרם 3 אמפר. בין כיוון הזרם וכיוון שדה המגנטי יש זווית 45 מעלות. שאלה, איזה כוח פועל על טייל? שאלה מספר 10. אלקטרון עושה סיבובים בשדה מגנטי של 0.1 טסלה, רדיוס הסיבוב 8 סנטימטר. שאלה, מה האנטנה של אלקטרון?